טוב, אני קודם כל פותח בשר כוח לרב יעקב שלא נמצא פה, אבל שהוא ביקש ממני לבוא, למרות שהוא עשה את זה מאוחר מאוד מאוד, מאוד אחרי הצהריים, אבל דיברתי על זה כבר הרבה פעמים, שאני רוצה שאני אבוא, אבל לא הסתיים מילתא. לא יודע, אני ככה נמצא היום בקצת צער כזה, עם כל הסיפור של האלו שבטח שמעתם שנהרגו, 9, 10. אני רציתי אבל שהשיעור הזה יהיה מוקדש לזכרו של הרב הדרי, לא משמותו, ראיתי שיש מודעה בכניסה לבית המדרש. הרב הדרי היה קשור לישיבה הזאת. א', הוא היה חברונר. אני זוכר שהיינו הולכים לרב ציודה, זה מפעם לפעם קרה לנו שבדיוק יצאה קבוצה של חברון. זה הרב פרץ מרעננה, הרב דוברת מבוא חורון, שאני לא בטוח שהוא היה חברון, הוא היה יבנאי. הייתה קבוצה של חבר'ה מישיבת חברון שהיו מגיעים לשיעור הזה, לשיעור של רב ציודה. הרב הדרי פחות, הוא היה קצת יותר מבוגר מהם, אבל הוא היה מאוד קשור גם לרב ציודה וגם לנזיר. בשעתו אני עבדתי על ספר ממרי הראייה. בשלב מסוים עצרתי, כי התברר שגם עובדים על זה שני אנשים אחרים, הרב אלישע אבינר ודוד לנדו, רב דוד לנדו. ואני אבל אספתי הרבה חומר והסתייעתי בקלסר או באינדקס כזה, שאני חושב שאין יותר טוב ממנו, של הרב הדרי על כתבי הרב קוק. הרב הדרי עשה עבודה עצומה, ואין כמעט, אני חושב, מאמר בעיתונות שיצא אי פעם שלא נמצא בקטלוג הזה שלו. ואני ישבתי כמה ימים באוניברסיטה העברית פה בירושלים והסתייעתי בדבר הזה. אז היה יהודי מיוחד שיודע באמת מצד אחד למדן גדול, חברונר, עם כל מי שמכיר קצת את הטיפוס של חברון, ככה סלבודקה, כזה טיפוס של גדלות האדם, של לדבר בנחת ובסגנון במכובד כזה, ומאידך מאוד מצוי בהוויה של הציבור שלנו, לכן הוא מאוד הצליח בישיבת הכותל. היא זכרו ברוך. כשדיברתי אתמול הרב רב יעקב באחרת צהריים, אז האמת שככה, שהתלבטתי, זאת אומרת, מהקלסרים של שיעורים, יש לי הרבה שיעורים שאני מעביר, אבל להעביר שיעור למדני לחבר'ה מהישיבה, זה נראה לי שפחות חשוב, ובפרט שאני עוסק ברבנות, אני כבר נמצא ברבנות 30 וכמה שנים, הייתי הרב של שדמות מחולה, אני הרבה שנים בהוד השרון, הרב של הוד השרון, ולכן אני החלטתי לתת שיעור שיותר שייך, יותר עם אווירה רבנית ופחות עם אווירה למדנית, יותר בכיוון ההלכתי, בבירור של נושא מסוים שהוא נושא מאוד חשוב, מאוד משתמשים בו הרבה, ופחות באופן הלמדני, למרות שתמיד אפשר לשאול שאלות וקצת יותר להעמיק, אבל סתם שתדעו, בתור תלמידי מרכז הרב. הרב ציודה היה ראה ברבנות, בשליחות של הרבה, יש הרבה שליחויות של הציבור שלנו. יש חבר'ה שיצאו מהישיבה, אפילו ילמדו הרבה שנים, ובסוף החליטו ללכת לאקדמיה, ללמוד איזה מקצוע וכדומה, ויש חלק שיצאו לעולם הרמות ורבנות. הרב ציודה ראה ברבנות את הדבר הכי חשוב, השליחות הכי חשובה של ישיבת מרכז הרב. ותמיד הוא דיבר על זה, שכיוון שרבנות זה עוסק בכל המשפחה כולה, בכל הקהילה, בכל המשפחה, בהורים, בילדים, בכולם, לכן הוא ראה בזה דבר ממש הכי חשוב. לי באופן אישי קרה בשעתו, אחרי שהוקמה בית הדסה, כשנכנסו לבית הדסה, גם הגברים ולא רק הנשים, פנה אליי הרב לוינגר והרב ליבמן, שניהם זיכרונם לברכה, ביקשו שאני אהיה ראש הכולל בבית הדסה, ו... נתיתי לזה, הייתי שם כבר פעמיים בשבת, ואז פתאום באה הצעה להיות הרב של שדמות מחולה. באמת הייתה שאלה, מה יותר טוב, ללכת להיות רב של מקום, או ללכת להיות ראש כולל, להרביץ תורה וללמוד תורה. והרב ציודה באופן חד משמעי אמר שהרבנות זה עבודה, תפקיד יותר חשוב. אז בכל אופן השיעור שלי, הלימוד שלנו, בכל אופן השיעור, אבל הלימוד שלנו יהיה לימוד יותר הלכתי, והנושא שאני אדבר עליו זה נושא שקשור לתרומות ומעשרות במגזר הציבורי. דיברתי את השיעור הזה פעם, זה מעניין, לחבדניקים משיחיסטים. מוזר שהיה לי, אבל ממש היו שם למעלה מ-200 איש,
שלא יודע, הזמינו אותי כי מישהו מכיר אותי וכדומה, ופנו אליי, והתעסקתי הרבה שנים בכשרות, אז פנו אליי, ומעניין, זה הפעם הראשונה שהעברתי את זה אצלכם, זה עכשיו בעצם הפעם השנייה של עיסוק בנושא הזה של תרומות ומעשרות במגזר הציבורי. הנושא הזה הוא לא חדש. כשאנחנו בבית מפרישים תרומות ומעשרות, אז אולי אני אפתח בסתם, בקצרה, למי שאיננו יודע, אנחנו מפרישים כמה תרומות, מפרישים ארבעה דברים, אנחנו מפרישים בהתחלה תרומה גדולה, בזמן שהכהנים היו טהורים, והנתינה הייתה לכהנים, היינו נותנים להם עין יפה, אחד מ-40, עין רעה, אחד מ-50, בינונית, אחד מ-50, עין רעה, אחד מ-60. בזמן הזה, יוצאים מדאורייתא, יוצאים ידי חובה בכלשהו, וזה מה שאנחנו עושים בזמן הזה, כיוון שאנחנו בין כוחו הכהנים לא אוכלים את זה, ונדבר על זה כמה מילים. אז אנחנו נותנים את המינימום שצריך, כלשהו. הדבר השני זה, זה נקרא מעשר ראשון שמפרישים ללוי. הלוי מקבל מעשר ראשון, שזה עשירית ממה שנשאר אחרי שהפרשנו תרומה גדולה את הכלשהו הזה. זה בעצם עשירית. הלוי מקבל. ואנחנו נוקחים ונותנים לה, הלוי צריך לתת לכהן, או אנחנו עושים את זה במקומו, נותנים לכהן עשירית מעשירית, מעשר מן המעשר, שזה מעית. כאן הבעיה, ועל זה בעיקר נדבר. מה עושים עם המעשר של הלוי? נחלקו הדעות, שיטת החזון איש הייתה ונשארה שלא לתת את זה ללוויים. המעשר לוי זה רק גזל השבט, זה לא ממש, אין בזה קדושה. וכיוון שלהוכיח שאדם הוא לוי, צריך להוכיח את זה כדי לקבל את זה, והמוציא מחברו עליו הראיה, אז הוא סבר שלא צריכים לתת את זה ללוויים היום, וככה נוהגים בכל הקהילות החרדיות, לפחות בבני ברק ובגרורותיה. הרב טיקוצ'ינסקי וגם הרב קוק סבר, וככה עובד המכון תורה וארץ, שבחופן צריכים לתת מעשר לוי, רק כיוון שזה מדובר בהוצאה גדולה, אז יש פטנטים איך לעשות, קצת להקטין את ההוצאה, ואני לא אעסוק בזה, במעשר לוי. גם יש דבר שלישי שצריך לתת, זה מעשר שני. מעשר שני נאכל בירושלים, וזה גם מדובר בעשירית, ואפשר לפדותו, אפשר לפדותו גם כשאנחנו נמצאים בגבולים, בכל הארץ אפשר לפדות אותו, ולהעלות את הכסף לירושלים, להוסיף חומש ולהעלות את הכסף לירושלים. בימינו, כיוון שאנחנו טמאים, אי אפשר לאכול את המעשר שני, פודים אותו על פרוטה, ואחר כך משמידים את הפרוטה הזאת, יוצא שבעצם מה שאנחנו בפועל נותנים, או לפחות אי אפשר לנו לאכול כי זה דבר קדוש, כי הוא תרומה, זה משהו פלוס מעית. אז כשמדובר בבית שלי, היום אני הייתי באיזה לימוד עם מישהו, ואני טלפנת על האישה, אני כבר מזהה את הכל של האישה מחולון, לא יודע מה התלבשה עליי, שואלת אותי בתארת המשפחה, בקשרות, לא יודע למה, ואומרת לי, תשמע, קניתי בחנות ירקות שאין לה תעודת כשרות, אבל היא הרבה יותר זולה, אני רואה אפריש לבדי בבית. אז קניתי קילו מלפפונים, אני אפריש מלפפון. אמרתי לה, לא, את לא צריכה מלפפון. מקילו מלפפונים אפשר להפריש רבע מלפפון, אני חושב שיש בזה מאית, מ-100%, הכל בסדר, וזה מספיק, לא צריך להפריש יותר. אז נגיד שאני קניתי, עשיתי קנייה בשוק או בחנות ירקות זולה, כמו שהאישה הזאת אומרת, וקניתי עגבניות ומאבונים וקולרבי וחסה וגזר וכל, לא יודע מה, כל מיני דברים, ואני בא להפריש תרומות ומעשרות. זה טרחה קטנה, אבל הכמות שאני זורק היא כמות לא בעייתית. לוקח מה שאני זורק את המאית, תחשבו, מאית מקילו עגבניות, כמה יוצא לי, איזה רבע עגבניה. אז אני שם את הכל בשקית, עוטף אותה בעוד שקית כדי לא לבזות את זה, ונראה ברמם שאסור לבזות. ואני זורק את זה. אז עד כאן אין בעיה. הבעיה התחילה להתעורר כשהיישוב היהודי פה בארץ התחיל להיות יישוב גדול, והכמויות של ההפרשת תרומות ומעשרות היו ענקיות, התחילו להיות גדולות מאוד. מדבר הרב טיקוצ'ינסקי, יש ספר שנקרא ספר ארץ ישראל, ספר נפלא, שממש יצא לפני מותו של הרב טיקוצ'ינסקי. הרב טיקוצ'ינסקי היה אישיות מיוחדת, היה אדם רב פעלי, מעבר לזה שהיה ראש ישיבת עץ חיים, והיה בראשי היישוב הישן, אבל חיבר ספרים בכל מיני תחומים בנושא של אבלות, גשר החיים, כולם מכירים ספר שעד היום, למרות שיצאו ספרים לכאורה מסוגננים יותר טוב, עד היום הוא נחשב כספר הכי טוב. רק לאחרונה חיפשתי שאלה הלכתית בספרים, הלכתי לספרים החדשים ולא מצאתי את זה.
אז כתבתי מייל קטן לרב רב יעקב רוז'ה, שאנחנו קצת משפחה, ענה לי אחרי רבע שעה במייל, תסתכל בגשר החיים, אמרו את זה וזה. גשר החיים, הספר הישן, מדבר גם על דברים שהספרים החדשים לא דיברו, אבל הוא היה גם כן על עיר הקודש והמקדש, עלייה, ראיתי פה חוברות, עלייה להר הבית בזמן הזה, מותר או אסור, חבר על זה ספר, וספר ארץ ישראל, על כל מיני נושאים בספר הזה, פילי פלאות. אבל אחד הדברים שהוא דן בו, שבתקופתו התחיל להיות פה יקב של כרמל מזרחי, הוא קורא לו כרמל, היקב של כרמל מזרחי, הוא אבי שביקב מוציא יותר משני מיליון ליטר. אם אנחנו נעשה שתי מיליון ליטר, אז זה טון, כן? טון שצריכים להפריש, 1,000 ליטר שצריכים להפריש מזה תרומות ומעשרות, סליחה, 20,000 ליטר. שתי מיליון ליטר זה כמה טון? מה? מיליון ליטר זה אל, זה, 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 זה מיליון ליטר זה 100 מה? לא, צריכים להפריש 20,000 ליטר. כן, היום יש לנו 100,000 טון, 100,000 טון, 100,000 כפול 1,000 ליטר, 100,000 טון. בתקופתו היה מיליון ליטר, שזה, פשוט השעה מאוחרת, אני הראש כבר לא כך עובד, 1,000 טון, היום יש 100,000 טון. עכשיו, בתקופתו צריכים לזרוק 20,000 ליטרים, לאיבוד, לעשות את זה תרומת מעשר, אם אנחנו נעשה, נחלק את זה ל-100. בתקופתנו מדובר על מיליון, אם מדובר ב-100,000 טון, אז מדובר במיליון ליטר שצריך להפריש היום, כמות עצומה, זאת אומרת, צריכים לזרוק 1,000 טון, היום לזרוק מתוך 100,000 טון, אתה בעשירית, זה 1,000 טון. 1,000 טון שאתה צריך לזרוק של יין, זה יהיה נחל ענק, מלא איתושים, מלא, מה תעשה עם זה? ומה, כל כך הרבה כסף, ואנשים מסתכלים על זה, ותמיד, אני יודע שיש טקס כזה, עושים תמונות בעיתונות הדתית, טקס של הפרשת תרומות ומעשרות ביקב פלוני אלמוני, אז אם זה יקבי בוטיק, קטנים כאלה, יתיר ואחרים, נו, מחטייסי, אבל שמדובר בכרמל מזרחי, ביקבים הגדולים, כואב הלב, זה מדובר בכמויות עצומות, בתקופה של בית המקדש שהיה קיים, נתנו את זה לכהנים, לא הייתה בעיה. מה בתקופתנו? בתקופתנו שהכהנים טמאים והיין עצמו נטמא, אז צריכים לזרוק את זה, וזו בעיה גדולה מה לעשות עם זה, האם לזרוק או לא חייבים לזרוק, מה אנחנו עושים עם הדבר הזה. זאת אומרת, השאלה הזאת היא כבר עלתה ממזמן, וזה, הכמויות רק גודלות, האוכלוסייה של מדינת ישראל גדלה מ-60 אלף תושבים בתקופת השואה, לאחר כך 600 אלף בזמן המדינה, והיום אנחנו כמעט 8 מיליון אנשים. זה היקפים עצומים של כמויות של ירקות ופירות שאנחנו גדלנו בהם, ולכן גם הכמות של המעשרות היא גדולה מאוד. עכשיו ככה, יש שיטה, לא הבאתי את זה, אבל זה מופיע בערוך השולחן, וערוך השולחן כותב באבן העזר סימן ג', סעיף ג', מי שרוצה, שהוא כותב שם שהיום הכהנים יכולים לאכול תרומה, כיוון שתרומה בזמן הזה רק מדרבנן, הוא כותב בפשטות שהכהנים יכולים לאכול תרומה. לא שמעתי על אף כהן שאוכל תרומה היום בזמן הזה, ומקובל לאסור את זה, כל הפוסקים מדברים על לאסור את זה. אז השאלה, מה עושים? יש כבר בגמרא, ותראו במקור מספר אחד, דיון בנושא הזה של מה עושים התרומה, התרומה ותרומת המעשר, אמר שמואל בר נחמני, אמר רבי יונתן מינן, שנותנים תרומה לכהן עם הארץ, שנאמר ויאמר לעם יושבי ירושלים לתת מנת הכהנים והלוויים למען יחזקו בתורת השם. כל המחזיק בתורת השם יש לו מנת, ושמי שלא מחזיק בתורת השם אין לו מנת. זאת אומרת, נותנים את התרומות ומעשרות לכהנים בני תורה ולא לעמי ארצות. אגב, זאת היא הסיבה שהגמרא מספרת על רבי טרפון, שהיה כהן, שבשני בצורות הוא התחתן עם 300 נשים. למה הוא התחתן עם 300 נשים? כדי לתת להם אוכל, שלא יבוטו ברעב. למה דווקא לרבי טרפון היה כל כך הרבה תרומות ומעשרות? כי הוא היה תמיד חכם. הוא היה תמיד חכם גדול מהחבורה הגדולה של רבי עקיבא וכדומה, רבי יהושע, כל החבורה הגדולה הזאת. והוא, אנשים רצו לתת לתלמיד חכם, תלמיד חכם כזה גדול, עוד יותר טוב לתת. הוא נשאר עם ארגזים של עגבניות ולאפונים וכדומה, ופה לידו בבית, אנשים מתים ברעב, אי אפשר לתת להם. אז הוא התחתן עם 300 נשים.
רואים בכל אופן בגמרא שהנטייה היא לתת לאנשים תלמידי חכמים. אמר רב יהודה, אמר רב אחא בר אדא, אמר רב יהודה, כל הנותן תרומה לכהן עם הארץ, כאילו נותנה לפני ערים. ארי ספק דורס ואוכל, ספק אינו דורס ואוכל, אף כהן עם הארץ ספק אוכלה בטהרה, ספק אוכלה בטומאה, אז אי אפשר לסמוך עליו. אתה רוצה לתת תרומה ואתה מקלקל שבגללך הכהן הזה יאכל תרומה בטומאה. רבי יוחנן אומר, אף גורם לו מיתה, שנאמר ומתו בו כי יחללו. כלומר, כשאדם אוכל תרומה טמאה, הוא חייב כרת. ורבי אליעזר ברבי יעקב תנא, אף מסיעו עוון אשמה, שנאמר והסיעו אותם עוון אשמה, באוכלם את קודשיהם. תודה רבה. אוקיי, אז אנחנו רואים פה כבר בהתחלה, שאת הבעיה הזאת של למי לתת, איך לתת, מה עושים עם התרומה הזאת, בעצם זה כבר מופיע, מופיע בגמרא. אז נתחיל, זאת אומרת, כדי להגיע לפתרונות, מה אנחנו עושים מזה, נתחיל ברמב״ם. הרמב״ם, בהלכות תרומות, פרק י"ב, ולא יודע למה זה לא מופיע פה בדף הזה, אסור לטמא, כותב הרמב״ם ככה בהלכה א', אסור לטמא את התרומה של ארץ ישראל כשאר הקודשים. זאת אומרת, תרומה במובן מסוים היא נחשבת כקדושה, כקודשים, למרות שבדי שהתרומה במדרגתה היא פחותה מקודשים, זה פשוט. אבל במובן מסוים היא נחשבת כקודשים לגבי איסור של לטמא אותה. ולא אביא אותה לידי טומאה ולא אפסיד אותה, אלא אוכל הטהורה ומדליק הטמאה. מדליק הטמאה, הכוונה שצריך לשרוף את זה. זה נקרא שאנחנו מכירים שמן שריפה, שכן, אין מדליקים בשמן שריפה ביום טוב, שבשמן שריפה מותר להדליק בשבת, ערב שבת, אבל לא ביום טוב. והשמן שריפה זה שמן שהחובה שלנו לשרוף אותו, כי הוא שמן של תרומה. שמן של תרומה, טמא, אז חובה לשרוף אותו, וזה מותר לעשות. אגב, מיד נראה בפתרונות, אני, היו שנים שהייתי מפריש כמויות גדולות מאוד של תרומות ומעשרות משמן זית, היו באים אלינו מכל מיני יישובים בסביבה, אחר כך יש שם כבר היום, יש שם מועצה מסודרת, מועצה אזורית מסודרת, וכבר הרבנים שם אמורים לטפל בזה, אני מקווה שמטפלים בזה. אבל בעבר, כשהייתי מפריש, מה אני עושה עם התרומה הגדולה? אז בפעמים הראשונות לקחתי פשוט את הכמות של התרומה הגדולה, הלכתי ליד איזה עץ, אחרי שאמרתי את הנוסח, ושפכתי את זה. אחר כך לימים אמרתי, רגע, למה שלא ייתן לכהן? אז ביקשתי מבעלי ה... בעלי הכרמים של כרמי הזית האלה, זאת אומרת, עשיתי את זה ביקב, לא יקב, איך קוראים לזה, בבית בד, בוטיק כזה של לידינו, ליד הוד השרון, מושב חגור, אבל ביקשתי פחים, תנו לי פחים משומשים, לא משנה, ושם שמתי את הכהנים, וחילקתי לכהנים, ואני ראיתי שזה הולך, כהנים מבסוטים, שלחתי, יש לי בן בטניה עומרים, אז יש שם הרב אידץ, ואחרי יש שם איזה 15 כהנים ביישוב הזה, לקחו ממני ובעוד השרון לקחו בקיצור. זהו, אז השאלה אם יבוא את הקלה. אז אני נתתי את זה לאנשים בני תורה. אתה אומר להם, שמן תרומה, ואני אפילו עשיתי מדבקה כזאת, המחשב, עשיתי מדבקה, שמן תרומה אסור באכילה. שאלתי על הפח, עכשיו יכול להיות שהם כן יאכלו את זה. אז על זה נדבר עוד מעט, האם אנחנו חוששים לתקלה כזאת או לא. אבל זה היה פתרון שכמובן הוא טוב לכמות מסוימת, אבל אם יש לך מספיק כהנים ויש לך למי לחלק את כל השמן תרומות ומעשרות של מדינת ישראל בשמן זית, זה יכול להיות פתרון מסוים, מי שמדליק נרות שבת. אז הם מדליקים נרות שבת ברחבות, כל לפי מספר הילדים, ואין להם שום בעיה. ויש לי אחד, היום אני מפריש, היום אני לא מפריש לאף אחד בתרומות ומעשרות בזיתים בשמן זית, אז את הכהן הזה שהוא התרגל כבר כל כך לשמן זית בחינם, אני שלחתי אותו, סידרתי לו במסמיע, יש שם בית בד, וסידרתי לו, נתתי לו אישור שהוא כהן, ונותנים לו כל פעם כמה פחים הוא רוצה, שני פחים, כך ניסה. זאת אומרת, יש להם שפע, שפע רב, להם יש השגחה של הבדת של העדה החרדית. נכון, זה צריך להיות טמא, אבל זה טמא. למה זה טמא? כי מי שמכיר איך שעושים, שמן זית, שמן זית הזיתים באים נשפחים מהדולב לתוך מכונה, ושם זה עובר שטיפה. עובר בהתחלה ניפוי מהעלים והגבעולים, ואז עובר שטיפה, אחרי השטיפה זה עובר ריסוק. ברגע שזה עבר את השטיפה, וברור שזה אחד הפועלים שם שם יד ונגע, וכתוב שאפילו נוגע באחד קטן, זה כבר מטמא את הכל. לכן אנחנו מתייחסים לזה כדבר שהוא טמא. באמת בפוסקים כתוב לשפוך מים.
אסור לטמא, כמו שמיד נסיים את הרמב״ם, אסור לטמא תרומה טהורה, אבל מותר לי להכשיר אותה לקבל טומאה, לשפוך עליה מים. ואז מספיק אם שמנו לפני כן כלי, למשל בבית הבד, או שמנו כלי טמא, אז כל מה שישפכו לי בפנים יהיה טמא. לטמא אסור תרומה. תרומה לכאורה לפני כן מותר, נכון. אז אם כן, הרמב״ם כותב ככה, ומפני שעיקר חיובה מדבריהם, לפיכך נידע קוצה לחלה וחוץ, כן, זה... ולא אפסיד אותה, אלא אוכל התורה מדליק הטמאה. אוקיי. מותר לטמא תרומת חוץ לארץ. ולהפך, תרומה שנטמאת בספק, לא אוכלים ולא שורפים, לא בטוח שהיא טמאה, אז היא צריכה לחכות, משאירים אותה על המקום, לכאורה אין הפתרון. אנחנו נעשה לראות פתרונות, גם פתרונות סתם, וגם פתרונות שאולי טובים יותר לבעל השטחים, לבעל המטעים וכדומה. טוב, השאלה היא כזאת, קודם כל יש את השאלה הצדדית, מה שאסור לטמא זה דאורייתא או דרבנן, המקור לזה במשנה במסכת תרומות, פרק ח', המשנה לומד בפסוק, ושמרתם את משמרת תרומותיי, וזה לומד הגמרא שאסור לטמא תרומה, שמרתם את משמרת, ויש פה מחלוקת גדולה באחרונים, יש ספר שנקרא שו"ת אבני מילואים, לא יודע את אבני מילואים שיש היום, אבל אבני מילואים שלי, שלמדו עוד מרב אברום, מוצאי שבת בשיעור שהיה, זכרונו לברכה, אז יש אבני מילואים כזה, בומבה כזה, ובחצי השני שלו יש, בסוף, בשליש האחרון יש לו שו"ת אבני מילואים. עכשיו בסימן י"ח דן שם בשאלה של חולה שצריכים לשחוט בשבילו, או לתת לו דבר שהוא טבל, איך לעשות, מה לעשות עם זה, האם להעדיף שהוא יעבור איסור ואנחנו לא נעבור איסור, כי אסור להפריש תרומות ומעשרות ביום טוב או בשבת, או שהוא יעבור איסור כי מותר לו לאכול. מה לנו מותר לעשות? והוא מגיע מזה גם כן הנושא הזה של תרומה, והוא אומר שהאיסור לטמא תרומה זה איסור דאורייתא, שחולקים עליו שסורים שזה איסור דרבנן. אני מתחיל עם הפתרונות של מה אנחנו עושים עם התרומות ומעשרות. אנחנו ראינו מקודם פתרון אחד של שריפה. זה מופיע ברמב״ם שמותר לשרוף שמן, ומותר, אומר הרמב״ם, ליהנות מזה. כאן הוא לא כותב את זה, הוא כותב את זה באיזה מקום, דקה. רגע. חופן, כתוב מפורש ברמב״ם שמותר לאדם, רגע, אולי זה כאן מופיע, בדף. זה מופיע, אני רואה את זה בטור, רמב״ם לא, גם בשולחן ערוך. שולחן ערוך, תראו רגע במקום מספר 2, סעיף י"ט. אתם רואים מקום מספר 2. תרומה גדולה בזמן הזה שעומדת לשרפה בפני הטומאה, שיעורה כלשהו, ונותן בזמן הזה לכל כהן שירצה, והוא שורפה, אני מדלג, ויכול להניחה ולשורפה, שיכול ליהנות ממנה בשעה שרפתה. בשעה שרפתה, אבל זר אסור ליהנות ממנה בשעה שרפתה, אם לא שכהן נהנה עמו. כלומר, מה קורה למשל שהכהן מדליק נרות שבת? לא סתם נרות שבת. הוא מאלו השנטים האלה שעושים, שמים הרבה נרות בבית, הוא שם הרבה נרות, ואני בא לבקר אותו, לאכול אצלו, מזמין אותי לאכול אצלו סעודת ליל שבת, ואני נהנה מהנרות. יש שם אור בתוך הבית, ואני נהנה מהאור הזה. האם מותר לי ליהנות מהאור הזה? או חימום, מדליקים מדורה מתרומות ומעשרות של חיטה. פרישו תרומות ומעשרות מחיטה, עכשיו זה העונה של עוד מעט כבר קוצרים, והחיטה נראית כבר יבשה לגמרי, אז עוד מעט יקצרו אותה. והפרישית תרומות ומעשרות זה יכול להיות כמויות עצומות, ומישהו עושה שם מדורה בתוך הבית שלו, או בתנורים האלו, בקמינים האלה, מכניס חיטה. והאם מותר לי, אני לא כהן, בעוונותיי, מה נעשה? והאם מותר לי להיכנס לשם וליהנות מהחום הזה של האש? אז זה כתוב מפורש במשנה. המשנה אומרת שנהנים, שמותר לאדם לישראל ליהנות מהדבר הזה שלא בטובה, מדליקים המבואות האפלים ברשות כהן. זאת אומרת, היו נוהגים, וככה הרב טיקוצ'ינסקי מביא בספר שלו, שזה היה פתרון בהתחלה לכרמל מזרחי. הם לקחו את היין של תרומות ומעשרות, הפכו אותו לספירט, והדליקו ברחובות. פעם לא היה חשמל ברחובות.
אז היה כל ערב איש מיוחד מטעם העירייה שהיה עולה ומדליק ברחובות כדי שיהיה אור עד שעה מסוימת שזה נגמר. לקחו את הספירט הזה של, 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 שעשו אותו מהיין והדליקו אותו והשתמשו בו לצורכי הרבים. מה יותר לכך? המשנה מפורשת שאומרת מתירים להדליק במבואות האפלים גם לישראלים לצורכי הרבים. זאת אומרת, יש לנו כלל שצורכי הרבים, שכיוון שבצורכי הרבים גם הכהן הנה וגם אנחנו, זה לא נעשה רק בשבילנו, מותר להשתמש בזה. אחר כך הייתה תקופה שנתנו את זה לבתי חולים, והייתה תקופה שזה גלש. לאיפה זה גלש? שהחליטו להשתמש בזה בקרבל מזרחי, להתניע את המכונות, כל מיני מכונות, ואמרו, אנחנו גם כן רבים. זה קואופרטיב, שותפים בו הרבה הרבה אנשים. וכמובן שזאת היא טעות, להגיד שקואופרטיב זה נקרא צורכי הרבים, זה ודאי טעות. כי זה שותפים רבים, אבל זה לא צורכי הרבים. צורכי הרבים זה הגדרה של, של כולם, לא של מישהו מסוים ש, שחבר באגודה, וכל חברי האגודה, גם אם יהיו 50 אלף תושבים, אנשים, זה עדיין לא נקרא צורכי הרבים בפשטות. הרב טיקוצ'ינסקי, אני כבר גולש רגע למשהו כזה, הרב טיקוצ'ינסקי רצה לומר שעשו את הספיר, שבספירט הזה מותר להשתמש לישראלים, הוא טען שזה השתנה לגמרי צורתו. כיוון שהספירט הזה עכשיו הוא בכלל לא קשור ליין. אין לו טעם של יין, הוא נהפך לכמו וודקה. אתם יודעים ש, שברנדי עושים יין. אבל מי שישתה ברנדי, אני לא יודע אם אתם אוהבים לשתות ברנדי, אבל מי שאוהב, מי ששותה קוניאק, קוניאק הזה, קוניאק ישראלי, המילה קוניאק זה צורפתי, זה בדרך כלל זה נסך, אסור להשתמש בזה. אבל מי ששותה ברנדי, שותאים מאוד דרך אגב, אז אם אדם שותה ברנדי, ברנדי עשוי מיין. לא תרגיש בו טעם של יין. אבל על ידי כל מיני תהליכים כימיים, הופכים את היין ואת את, את האלכוהול שבו למשהו קצת חריף יותר. אולי מוסיפים עוד כל מיני חומרים, אני לא יודע איך עושים את זה. יוצא משקה חריף ששינה את צורתו לגמרי. טוען הרב טיקוצ'ינסקי שכיוון שהספירט הזה הוא שינה את צורתו, אז זה מותר. הפתרון הזה של הספירט כנראה היום לא רלוונטי. א', אולי הוא היה רלוונטי אם היו מתאחדים כל בעלי היקבים בארץ והיו עושים משהו כזה, שדבר שהוא לא נראה כי כולם תחרות אחד, כל אחד רוצה לאכול את השני, אז התחרות היא גדולה מאוד. לא נראה שיעשו מפעל לספירט מהתרומות ומעשרות, שזה יצדיק את עצמו. בפועל לא עושים את זה היום, והשאלה כמובן היא גדולה, נשארה מה עושים עם היין. מה? צורכי רבים, אז זה לכאורה גם, לכאורה לא. ודאי לא להכילה. לא, אבל אם רוצים אותם לשחול, לתרופות, לא... אז אני אראה לכם, עוד מעט נגיע לזה, צורכי רבים אחרים שלכאורה יש סברה להקל בהם. אבל לאו דווקא בשריפה. גם אם שם הכהנים, או דווקא בגלל שברבים יש כהנים. דווקא בגלל שברבים יש כהנים. אז אם הקופרטיב הזה, חלק מהשותפים, בעלים או בעלי מניות, יש להם כהנים, אז מותר להם להשתמש. אבל השאלה אם זה מוגדר כצורכי הרבים, אתה מבין? אם אדם נהנה יחד... זה מכונות שלי, המפעל שלי, אני יכול להפעיל את המכונות במפעל שלי בתרומת מאה, כי אני כהן. אז יש שותפים, חלק מהבעלים כהנים. חלק מהשותפים כהנים. אז זה בעלים, זה מפעל שלהם, נכון? טוב, יכול להיות. יכול להיות שזה אולי הסיבה ש... לא רואים שהרב טיקוצ'ינסקי חולק על זה, אני ככה בראש, אני ראה לי שזה לא... אז גן חיות מיד ידבר על זה. גן חיות היה, זה באמת אחד הפתרונות, הוא לא פתרון לכל הדברים, אבל הוא אחד הפתרונות. הפתרון השני הוא, קבורה. כנראה, זאת אומרת ככה, במקטרו, נפתח רגע מקום מספר 8 ואחר כך נדבר. מקום מספר 8 היה טור, אבל העידנה שהכל תמיים. רק נעשה ברכה איפה. ברוך אתה אדוני אלה למניך העולם שהכל נהיה מדרום. אבל העידנה שהכל תמיים ואי אפשר לאחל מפריש כלשהו, אפילו חיטה אחת ונותנה לכהן, אפילו לעם הארץ. ואינו מיוחס, רק שיהיה מוחזק ככהן. והוא שורפה. ויכול להניחה עד שישרפנה ליהנות בה בשעת השריפה. ולא חיישין על שמה יבוא ליהנות ממנה אפילו אם הניחה בכלי שאינו מאוס, כיוון שאין שום תרומה נאכלת. וזה הדין אם מוכשרה התבואה כגון שבאה עליה מים, אחר שנתלשה, ואז מותר לו ליהנות ממנה. אבל אם לא הוכשרה, אינה ראויה לקבל תרומה, והרי היא טהורה. ואי אפשר לאוכלה, שהכל טמאים,
וטמא אסור לאכול בתרומה טהורה. ואי אפשר גם לשורפה, כיוון שהיא טהורה, ואם אתה שורף אותה, אתה מאבד את תרומה, והרמב"ם כתב בפורש שאסור לאבד תרומה. אז כל הדין של שריפה זה רק שברור לנו שמדובר פה בדבר טמא, שהכשרנו אותו לקבל טומאה. זה נכון בשמן, כמו שאמרתי מקודם ששוטפים, זה נכון גם בזיתים, נכון גם ביין, בענבים, נשארה פעם איך עושים יין, אז גם שוטפים בדרך כלל. זה לא נכון למשל בתפוחי אדמה או בפירות או בירקות, שלפעמים יש מקומות ששוטפים ולא תמיד שוטפים. בוודאי לא נכון בחיטה, שטוב שיש גם שעורה, אני ראיתי שעשו טקס בקרדו, אני חושב שבקרדו, שזה טקס של מצוות העומר, מכון המקדש או משהו כזה, אנשים ששייכים לזה, עשו שם טקס בקרדו, וערב לפני כן הם כתפו שעורה באיזה אחד הקיבוצים. אז יש שעורה בארץ גם כן, לא יודע, מגדלים לבירה או למשהו כזה, אז גם כן, זה לא מרטיבים את זה. מרטיבים את זה בתהליך עשיית הבירה, אבל בשלב הראשון, חיטה, לא חיטה ודאי לא מרטיבים, זה הולך לתחנות קמח, לתחינה. בתחנת הקמח יש לטיטה, אז אולי זה נחשב כהרטבה שם, אבל לפני כן אין הרטבה ואתה צריך להפריש תרומות ומעשרות. אם אתה מפריש תרומות ומעשרות בזמן שזה גרעינים, אז כשזה יבש, איך אתה עושה את הדבר הזה? אז זה גם כן צריך לחשוב על זה. כרגע, אם זה מה שהתרנו זה רק שזה תמיע. הרמב"ם מוסיף, ואי אפשר, אז מה עושים בתרומה טהורה? יש לי תרומה טהורה, אני לא יכול לתת לכהן, כי הכהן לא יכול לעשות עם זה שום דבר, מה לעשות איתה? אומר הרמב"ם, תיקבר. סליחה, הטור, תיקבר. וטוב יותר להכשירה קודם מרוח, בתקופה שזה היה טבל, שעדיין לא חל עליה חיוב תרומה, כדי שתטמא, ואז ישרפנה מיד, פן יבוא לידי מכשול. זאת אומרת, אם אתה תחכה עד שזה הפרשת כבר תרומות ומעשרות, ויש לך תרומה שהיא טהורה, שהיא טהורה, כי לא נגעת במים, ואחר כך אתה תשפוך מים, לא תשפוך מים, תשכח לשפוך מים, תעבור לבית הכלה, עדיף לעשות את זה בזמן שזה טבל. רואים לכאורה שלקבור זה פתרון, שהטור כותב אותו כלכתחילה, יש חולקים וטוענים שגם זה נקרא דרך ביזיון, אבל בפשטות רואים שהטור סובר שמותר לקבור. אז לכאורה אנחנו יכולים לפתור ככה את הבעיה. ככה עשו במפעל בוטנים בכפר סבא, היה מפעל בוטנים, אני לא יודע אם הוא קיים עוד היום. הייתה תקופה שהייתי, עבדתי, הייתי גם ברב בהוד השרון וגם ראש מחלקת כשרות של כפר סבא. והיה שם מפעל בוטנים שלפני שהגעתי אליו הוא נהג להביא טרקטור, לחפור, לזרוק שם את מה שנקרא תרומות ומעשרות. הפרישו לו אז הבדץ של העדה החרדית, הם היו מפרישים. הבדץ אחר כך קבע איתי פגישה. והמנכ״ל הבד"ץ היה אצלי במשרד שלי, שהיה לי במשרד בכפר סבא, וביקש ממני לקחת את זה על עצמי, ואז עשינו בשיטה אחרת. אבל הם לפני כן קברו את זה, הם עשו בור גדול, ושמו שם את הבוטנים הלא טובים, כי בהלכה אנחנו נראה גם את זה בהמשך, לפי הזמן, שבוטנים, אנחנו יכולים להפריש מדברים פחות טובים על דברים טובים, ושמו את זה, זה נקרא בוטני פפס, לא משנה, בוטנים קטנים שמכילים, יש בפנים בשר, יש בפנים את החומר, אבל הם לא אכילים, וקברו את זה. מה שקרה, מגיעים נחילי ערבים. המפעל היה ליד שיקון עלייה בכפר, ליד אזור התעשייה בכפר סבא, שאזור התעשייה קרוב לערבים, קרוב לקלקיליה. הגיעו לשם המון המון ערבים, וחיטטו שם ולקחו לעצמם, וזה עורר שאלה גדולה, שאלה גדולה. למה השאלה הגדולה הזאת היא? בגלל שהשאלה, השאלה אם אני צריך לחשוש שיבואו גם ישראלים ואז הם ייקחו לעצמם, כן? האם אנחנו חוששים לזה, לא חוששים לזה? טוב, זה אנחנו גם כן אולי נראה בהמשך. כן. לפי הטור שמותר לגבור, אפשר לעשות מזה קומפוסט או משהו כזה? זהו, אז כתוב שתרומה אסורה בהנאה. אז אלא מאי? אני באמת התלבטתי בזה פעם, כי יש לי יהודי אחד בהוד השרון שהוא כזה חסכן, דן חסכן כזה, והוא יש לו, השתלט על איזה חלקת אדמה, זאת אומרת היא שייכת בעצם באדמה, היא רשומה במינהל מקרקעי ישראל, לא יודע, שם שם גדר, התחיל לגדל שם כל מיני דברים, יהודי דתי, וחבל לו על כל מיני דברים, הוא רוצה לעשות קומפוסט. שאל אותי בשנת השמיטה, האם מותר לעשות.
ייתכן, אני אומר, שהדבר הזה מוטה בגלל שזה מאבד את צורתו. מה שהרב טיקוצ'ינסקי אומר על הספירט, כיוון שזה מאבד את צורתו לגמרי, זה מרכיב לגמרי, זה לא נקרא דרך הנעתו. הרבה דנו לגבי הג'לטין, אם אתה מכיר את הסוגיה הזאת, שגם כן, כיוון שזה מאבד את הצורה שלו, אז אולי אין עליו את הדין הרגיל של... לכן מקילים בו, יש מקילים בג'לטין. תכן שגם כאן, כיוון שקוברים אותו באדמה, תרומה בזמן הזה דרבנה, ג'לטין זה יותר חמור, כי ג'לטין עשו מבהמות לא כשרות, אבל פה זה, או כשרות, אבל שלא שחטו אותם, וכאן זה בסך הכל תרומות ומעשרות, שבזמן הזה זה רק מדרבנן, יש סברה גדולה בקומפוסט לכאורה להקל. בבקשה. אז זה בוודאי מצוין. אם הכהן לוקח את זה לעצמו, מצוין. אבל המפעל שם, מה שעשינו במפעל הזה של הבוטנים, זאת אומרת, מה שהם עשו, הם שמו את זה בתוך האדמה, מחשבה לחפור עוד פעם, חופרים עוד פעם, חופרים עוד פעם. מה שאני עשיתי איתם, שינינו את זה ועברנו בעצם לפתרון הבא, שאני עכשיו רוצה לדבר איתכם, זה נקרא בהמת כהן. אני לקחתי, אמרתי להם, הגעתי לבחור צ'יק אחד בכוכב השחר, שהיה לו איזה 300 עיזים, אמר שדיברתי איתו בטלפון שגרעינים בוטנים זה מצוין בשבילו, וכל שבוע היה יוצאת מסעית עם בוטנים אליו לכוכב השחר, הוא היה מקבל את זה בחינם, היה משלם רק את המסעית, עד שגנבו לו את כל האיזי, אז הכל הפסיק. ואחר כך לימים, זה דבר מעניין, אחר כך לימים היה לי כהן אחד, בחור ג'ינג'י ממושב גימזו, בחור שכהן, שהוא כבר עשה מזה כסף, זאת אומרת, הוא כהן, והוא היה מציע לכל מיני מקומות שיש להם בקר, כבשים, בואו אני אקנה את השטח שלכם, את הכבשים שלכם, את הבהמות שלכם, ואני אביא לכם תפוחי אדמה, אני אביא לכם גזר, תמות ומעשרות. וככה עשה. אגב, אם אנחנו כבר קופצים לנושא הזה, גן החיות, הספארי של יד רמת גן, היה שנים שייך רשום בבעלות, לא האדמה, אבל כל הבהמות היו שומעים בעלותו של רב נחום קוק, זיכרונו לברכה, אח של הרב שמחה קוק, כי בדל לחיים ארוכים. ושנים זה כך היה, היה שייך לו בחוזה מסודר. אני סידרתי חוזה כזה, ממש חוזה מסודר, בכוכב השחר, בתקופה שהיה שם הרב יונתן אלרן, גם בוגר הישיבה, במחזור שלי, שהוא סידר את החוזה הזה עם הכהן, שהכהן קונה את העדר של אותו... אדם שגידל עזים בכוכב השחר, וכך סידרנו את זה. האמת שזה לא בטוח שצריך את זה בגן חיות, כי גן חיות זה צורכי הרבים. אם צורכי הרבים ייתכן שאפשר לפתור את זה, עשו את זה ככה בשביל חומרה. כי אם זה צורכי הרבים, אז לכאורה מותר לתת להם לאכול תרומה כדין צורכי הרבים שראינו במשנה שמקילים בזה. שמה? אינטרס לציבור שהם הוא רוצה לראות חיות, הוא לא רוצה לראות חיות אוכלות. אבל, טוב. הבעלים יש להם אינטרס, אם הם לא כהנים. מה זה הבעלים? אתה מתכוון לעיריית רמת גן? אז עיריית רמת גן זה גם כן נקרא צורכי הרבים. זה גוף של רבים, בא דואג לרבים. נכון, שלנו שבאים לספארי, אנחנו משלמים במחיר, אנחנו אומרים שתאכיל אותם מצידנו זהב, מה אכפת לנו? אנחנו משלמים 40 שקל כניסה או 50, ולא מעניין אותנו מה הם אוכלים. אבל גן חיות, מניח שגם ירושלים, זה בכל אופן משהו ששייך לרבים, הרבים משתמשים. זה לא, גם ראה, זה לא רווח, זה דבר שבא לטובת הרבים. אני רק אני אומר שהדבר הזה נכון באמת בגן חיות, אבל כשמדובר בבהמות פרטיות, כמו שאמרתי, ההוא מכוכב השחר או אחרים, אז פה בוודאי שהפתרון של בהמת כהן הוא הכרחי. יש מחמירים טוענים שאתה פותר את הבעיה ואתה מוכר לכהן, נגיד כהן קונה את ה-300 העיזים האלה, יש אומרים ששם יש בעיה אחרת של המפקירות. הרי מה אנחנו עושים עם המפקירות? אלו שהם בהיריון פעם ראשונה, אנחנו עושים מכירה של קנה ובשת לגוי, כדי שזה יהיה שותפות של גוי, ואז הוא פטור מבכורה. זאת אומרת, אם כשתלד בעזרת השם זכר, הוא לא יהיה עליו דין בכור. ושותפות של גוי אוסרת באכילת תרומה.
טוב, אז צריך להקפיד במקומות האלה שלא לתת את זה למפקירות, את הדברים האלה. לא יודע אם עושים את זה, לא עושים את זה. היום אני כך לא כך בקיא במה שנעשה בפועל כל כך. רק לגבי השאלה, האם אנחנו חוששים שמה האדם הזה ייקח לעצמו? אז רואים שלא כל כך חוששים לזה. עכשיו אני רואה מתי אני צריך לגמור? שתיים בלילה או אחת? אחת? מה? יש מחלוקת. ארבע. עד שעה אחת. אז אני ותר על זה, זאת אומרת, אני ותר על המקור הזה. זאת אומרת, יש פה כמה מקורות לגבי, במקור 4 עד 8, לגבי זה שאנחנו לא חוששים, כיוון שמדובר בדרבנן, בדבר שהכהן בעצם אסור לו לאכול, זה רק בדרבנן, לא כל כך חושדים בו, זה קשור למה שאמרתי מקודם, שאני נותן שמן, נתתי שמן לכהנים. עד היום, כן, אני סידרתי להם שיקחו להדלקת נרות שבת, לחשוד בהם שמה, השתמשו בזה לעצמם, כללית לא חושדים בהם. ומשמש אפילו לכהנים עמי הארצות. זאת אומרת, לכתחילה עדיף לתת לאנשים דתיים. מה? מה זה שונה? שמה כתוב? שחושדים. בגלל ששם מדובר בעבודה. זאת אומרת, שם מדובר בעבודה, ואנחנו אדם חשוד ששמה יעשה עבודה בשנת השמיטה, בפרט בזמן הזה של דרבנן. כשמדובר באכילת תרומה, אנשים מפחדים יותר. רואים שאנשים מאוד פחדו מתרומה. לכן גם, איך קוראים להם, הקוטים, כתוב שבזה הקפידו מאוד בתרומה. שאנשים יודעים שזה קרת. שביעית עם כל הכבוד, זה לא קרת. טוב, אז אני עובר, כן. אנחנו נותנים שמן למאור. מה זה שמן למאור? אתה יודע מה זה שמן למאור? אז ככה, אז תראה, במדינת ישראל כמעט אין מושג כזה של שמן למאור. השמן למאור המפורסם התחיל מספרד. בספרד, מה שהם עושים בספרד זה שהם, אחרי שעושים את הייצור של השמן, נשאר כמות עצומה של גפת. לפי המחקרים, בתוך הגפת הזאת יש מספר אחוזים, 2, 3, 5 אחוזים של שמן, שעדיין אפשר לנצל אותו. אבל אי אפשר להוציא אותו, כי המכונה, הצנטריפוגה, שמוציאה את השמן, הוציאה. מה שיוציאה, הוציאה, מה שכבר לא הוציאה, לא תוציא. אז מה הם עושים? יש איזושהי שיטה על ידי סודה קאוסטיק. מרתיחים את זה עוד פעם, הסודה קאוסטיק. יש פה אנשים נשואים. אם אתה רוצה לנקות סיר מלוכלך מאוד, קנה סודה קאוסטיק, תרתיח את זה, ותשים כף של סודה קאוסטיק, זה מנקה לך את הסיר מצוין, לפני פסח זה נהדר. סודה קאוסטיק זה מסוכן מאוד לידיים, אבל זה חומר רעיל שעושה, מגלה דברים, ואז בסופו של דבר זה כנראה באיזשהו צורה מפריד את השמן שנשאר וכדומה. זה שמן למאור כי הוא מסוכן לאכילה. יש שמן למאור של אנשים היום, כשעושים את שהצנטריפוגה עובדת, אז יש תמיד הצנטריפוגה עובדת, פה יוצא השמן זית, השמן זית נכנס למיכלים. המיכל הולך בצורה של קונוס. והחלק התחתון תמיד מצטבר שם קצת לכלוך. ואז מפעם לפעם הם פותחים את הפקק, או ברז כזה, זה יורד לתוך איזה קד, מיכל כזה, של 18 ליטר, יורד לתוך מיכל כזה, וסוגרים וממשיכים. הלכלוך יורד עם הרבה שמן. השמן הזה הוא מצוין לתרומות ומעשרות, הוא שמן שאי אפשר לאכול אותו כי הוא מלוכלך, הוא מצוין לתרומות ומעשרות, באמת שהוא גם שמן איכותי. ויש אנשים שבאים לקנות אותו מיוחד, לעשות איתו סבון ולעשות איתו דברים לגוף, הוא דבר שהוא לא זורקים אותו. לכן זה השמן המאור הישראלי שקוראים לו מאור, אבל הוא בעצם שמן מלוכלך, שכמה שידוע לי שזה העניין. למה לא? כן? לשתייה? כהן אבל לא שותה, הרי הוא שורף. כי שיחה כשתייה. שיילה. אבל אני חושב שגם כן זה איבד את ה... זאת אומרת, זה לא שמן, אתה מבין? זה איבד את ה... על שיחה זה משהו אחר, הסבון, זה גם כן, שוב השתנה צורתו, זה חומרים, זה רעיל, אי אפשר לאכול אותו. זה גם לא שיחה, אתה ממש סך אותו, אתה רק... משפשף. תראה, אבל כדאי אני יודע. לא יודעת שיש עיירה של כהנים, אז אפשר לעשות להם כל מיני... ג'רבה. ג'רבה הייתה של כהנים.
טוב, אנחנו נרוץ קצת יותר מהר. פתרון נוסף שאמר לי אותו הרב אוירבך, אני הייתי מאוד בדיוק עם הרב אוירבך מטבריה, הרבה שנים שהייתי בשלמות מחולה, גם קצת אחר כך, לצערי עכשיו הוא עבר אירוע מוחי, די חולה, אבל הוא, אתם מכירים, יש חברה שנקראת בראשית, חברה מאוד מפורסמת של פירות הגולן ופירות הגליל והתאחדו, ואני מכיר טוב את פירות הגולן, גיסי היום אחיין, הרב סמואל, הוא אחראי על הנושא של תרומת מעשר שם לפני כן, הגיס שלי הרב יחזקאל דאום. בכל אופן, הפטנט שהם הפרישו, שהרב אוירבך אמר להם לעשות אותו, זה להפריש על הנשר, הפירות הנושרים. יש כמות גדולה של פירות נושרים. אצל אמא שלי שתהיה בריאה, כבר זקנה מופלגת מאוד, יש לנו תפוזים בנתניה, והרצפה מלאה בתפוזים. נושרים כל הזמן. עכשיו, בשלב הראשון שזה נושר, הוא פרי אכיל. אחר כך הוא נרכב, אבל הוא פרי אכיל. אם אני מפריש מהפרי של למטה על הפרי של העץ, לכאורה זה פתרון שחוסך המון המון כסף, והוא בסדר גמור. אלא שיש בו מספר בעיות. מה הבעיות שיש בו? אז נפתח בעמוד השני, במקום מספר 17. רבם כותב, א', אין גומרים, אין תורמים מדבר שנגמרה מלאכתו על דבר שלא נגמרה מלאכתו ולא הפוך. אז בסדר, אז אם אני מפריש מפרי, מדבר שנגמרה מלאכתו, מהפרי שנשר על פרות של העץ, לכאורה זה בעיה. אבל אנחנו לא עושים ככה. אנחנו עושים שם כל יום המשגיח עושה הפרשה, וכל יום הוא מדבר על פירות אחרים, על פירות שכתפו היום מהעץ, על חלק מהפירות, עושים שם איזו התניה, על חלק מהפירות הטובים שנשארו מתחת לעץ. מחר, על הכתיף שיהיה מחר, על הפירות שטובים. זאת אומרת, זה לא מפרישים מבוסר על לא בוסר. יש בספר כרם ציון, מי שאין לו את זה אפשר, לא יודע אם אפשר עוד לקנות את זה היום, אני בשעתו הלכתי מיוחד, קניתי את זה, זה הייתה ישיבה כזאת ירושלמית, אבל למדו שם, של הרב פרנק זה היה שייך, יש שם חלק שנקרא לחות פסוקות, הוא מביא שם תנאי שאני אשתמש בו הרבה, לא לעצמי כי לי אין גינה, אבל יש לי אחות ביישוב הושעיה, יש אנשים בהוד השרון שאלו אותי, עשיתי להם את זה בכתב, הפרשה של תרומות ומעשרות על תנאי פעם בשבוע. פעם בשבוע הגידול שלו הוא אפסי. אתה יכול להגיד, אם אתה תפריש עכשיו על תנאי של חודש, טוב, בחודש זה יגדל בכמות גדולה של עוד רבע סנטימטר, ועל זה לא הפרשת תרומות ומעשרות. אבל אם אני אומר בשבוע שזה כמעט לא גודל, זה כמעט לא זז, ואני מפריש מעכשיו על מה שיהיה שיתלש, ההפרשה הזאת היא מועילה, יש שם תנאי מסודר שכתוב איך לעשות אותו, ולכאורה גם כאן הם עושים דבר כזה, מפרישים מהדבר הזה על הדבר שלמטה, על הנשר שנמצא למטה. מה? מיד נדבר על המוקף. המקור השני 18, אין תורמים מן המינה היפה, אז לכאורה מה שבעץ הוא יפה, אתה צריך לתרום אבל גם מן היפה על היפה. אתה צריך להפריש, ופה אתה מפריש מה שזרק למטה. טוב, כל זה בזמן שהיו נותנים לכהנים, היום הזמן הזה שלא נותנים לכהנים זה מותר. כך הוא כותב, נראה לי דאשת דלעיבוד אזלה מפני התאומה אין להקפיד בכך. אתה מדבר על המוקף, אז נראה במקור 20. הטעם שאין מפרישים שלא מן המוקף, שם הנאבד. ואת אתה תפריש וזה נמצא בהר אביטל. ואתה הרב אוירבך יושב בטבריה ומפריש אותו לעשות ועושה על הר אביטל, הר בנטל. ואתה מפריש משם המשטחים של התפוחים שם. איפה אתה יודע שיש? אולי אין. איפה אתה יודע? אז כל זה מדובר שאיסור להפריש מן המוקף זה במקום שחושבים שנאבד. פה כיוון שמכירים את השטח, נמצאים שם כל יום, הפועלים עובדים שם, אין את האיסור הזה וככה רב פרנק מתיר את זה, ועל זה זה פטנט רביעי שבכל אופן אפשר בכמה וכמה דברים להשתמש בו. פתרון חמישי זה לזרוק להשפע. הפתרון של לזרוק להשפע הוא במקומות שאי אפשר לעשות גן חיות. למשל, מי שמכיר אזור קדימה, נוסעים בכביש מספר 4, בצד ימין יש ניסה לקדימה, יש שם חנות גדולה, כתוב שם הכל ב-380, בלוף, אבל כתוב הכל ב-380, ויש שם תרומות ומעשרות, יש שם השגחה של הרב של קדימה, הרב טוביאס, והוא לוקח את התרומות ומעשרות המשגיח שלו, וזורק אותו לפח הזה, איך קוראים לפחים האלה, הצפרדעים האלה, משהו כזה, זורק את זה לשם. אני ראיתי בעיניים שלי אנשים שמחטטים שם ולוקחים. אבל זה הפתרון, לכאורה לזרוק להשפע. השאלה היא כזאת, אם אני אומר,
שאני, זאת אומרת ככה, ברוב המקרים אשפה זה דבר מאוס, רוב בני אדם לא הולכים לחטט שם, אלא משיגנר אחד הולך לחטט שם, השאלה אם אני אומר, תשמע, ליטאו לרשע וימות, מה אני, מה אני, אני צריך לדאוג לכל העולם המשוגעים שהולכים לחטט בפחים? מישהו הולך לפרדש שיוכל טבל, זה בעיה שלו, לא בעיה שלי, אני עשיתי תרומות ומעשות כמו שצריך. זה לא פשוט כל כך הנושא הזה, כי המושג של הליטאו לרשע וימות מופיע במשנה, מסכת, מסכת שביעית, שם, סליחה, ברווי, בנטע רווי, אז כתוב שצריכים לסמן נטע רווי, לכתוב נטע רווי, כדי שאנשים לא ייטעו ויאכלו את זה בלי, בלי להפריש את הרווי, זה כמו מעשר שני. אבל לא כתוב שם שחוששים לגזלנים, שמה, בגלל גזלנים, שמה יבוא איזה גזלן ויקח משם. רואים שעל גזלן זה נאמר למה, ושמה נאמר למה לא חושבים על גזלנים, שאל יתאו לרשע וימות, אם בא גזלן. אומר החזון איש שכל זה מדובר, שאתה לא חושש לגזלנים במקום שאתה, הוא יבוא לשטח שלך. אני צריך לחשוש שמישהו ייכנס לשטח שלי, אבל כשהוא לא בא לשטח שלך, אתה שמת את זה בפח, במקום שכולם, נגיש לכולם. יש, ושמה במקרה שאני מדבר עליו, יש שם מגרש חנייה, יש שם מכוניות, ובצד יש פח. ואתה זורק את זה למקום שמותר לכולם ללכת לשם. האם במקרה כזה אומרים על ליטאו לרשע וימות? זה קשור גם לשאלה שהחזון נשדן בה. מה זה רשע? אם זה הם רשעים, התינוקות שנשברו. הם מסתכלים על הדוסים כמו משוגעים, לוקחים ירקות טובים וזורקים לפח, משוגעים לא נורמליים. הוא לא מבין מה אתה עושה פה. מה אתה, המשגיח הזה בא, עושה, זורק וכדומה. יש לי פה, יוצא פה עם סלים, עם אוכל לכל השבוע, בחינם. אז למה אני צריך, ומה הדוס הזה עושה? אני לא מבין, הוא עושה שם איזה טקס דתי כזה, אבל מה אכפת לי? לכאורה על זה כן צריך לומר, לא אומרים על זה על יתאו לרשע וימות, אלא צריכים כן לכאורה לחשוש לזה. יש כאלו שפתרו את הבעיה על ידי זה שמרסקים את התרומות, לפני שמכניסים לתוך הפח, חותכים, חותכים, חותכים. גם זאת היא שאלה, כי אמרנו שאסור להפסיד, אלא אם כן אתה לפני כן, זה נטמע. אם זה נטמע, אולי זה כן מותר. הפתרון שאני בדרך כלל עושה בעוד השרון, אמרתי לאחרים על הכשרות, למנהל מחלק כשרות, שיזרקו את זה בפחים רחוקים יותר. במקום שאין נגישות לאנשים, יש למשל אצלנו חנות ענקית, חצי חינם הכי גדולה בארץ, והם לא כמו סופרסל ומגה, ואני יודע איך קוראים להם, רמי לוי ואחרים, שיש להם, הם מקבלים כבר מופרש מעשרות מהשוק הסיטונאי, אלא הם מפרישים לבדם תרומות ומעשרות ברוב הדברים, אבל יש שם את הפחים שלהם, הם לא נגישים. זאת אומרת, זה מקום שהוא סגור רק לעובדי המפעל, זה מקום סגור מיוחד, אף אחד לא יכול להיכנס לשם, המשגיח נמצא שם, מנהל המחלקה נמצא שם, ולכן במקום הזה, זה פתרון שאולי טוב, או לזרוק את זה בפחים רחוקים, במקום נידח. אני אסיים, משעתנו הגיע, בפתרון השישי, שאולי הוא הפתרון הכי טוב, אבל לא עושים אותו היום. הפתרון הזה זה נקרא דימוע. הדימוע הוא בנוי על גמרא במסכת, במקום מספר 9, במסכת ביצה. אני 5 דקות לגלוש, בסדר. אמר רב מתנה, עצים שנשרו מן הדקל לתוך התנור ביום טוב. זאת אומרת, אנחנו יודעים שאסור לאכול פירות הנושרים בשבת, ביום טוב, זה מוקצה. נכון? פירות הנושרים אסור אותם משום מוקצה, טבעת על העץ, ואם אתה ראית לפני כן תפוז, טוב, זה בעש, אם ראית לפני כן שהשסק, עכשיו זונת השסק, ראית שסק מוטל על הרצפה לפני שבת, רק לא לקחת אותו, ואתה בא בשבת לקחת אותו, אז אתה יכול לאכול, מה עם תרומות ומעשרות? אחד אחד, אוכל אחד אחד, אז מותר. אבל מה קורה שאתה באת ולא באת? באת בשבת, ראית על הרצפה פירות, אתה מזיז עם הרגל, ואתה רואה שהפרי הזה מצוין, לא חרם, ניקח נאכל אותו. ואתה רוצה לאכול אותו, אז על זה גזרו חז"ל, פירות הנושרים, אסור שם אדם יבוא ויקטוף, אז גזרו על פירות הנושרים. מה קורה שפרי כזה נושר, נפל מן העץ לתוך התנור, לא מדובר בפרי, מדובר פה בחתיכה, בעץ שנשר מן הדקל, גם הוא מוקצה, אז כתוב שמרבה עליהם עצים המוכנים, ומה סיכם? אדם רוצה בתוך התנור ביום טוב, רוצה לבשל, מותר לבשל הרי ביום טוב, אז מרבה עליהם ומסיק אותם. מה זה מרבה עליהם? אם זה מדובר באיסור של רק בוקצה, מרבה עליהם הכוונה רוב, 2-1, וזה בטל ברוב. מדאורייתא הרי ביטול ברוב זה 2-1. שואל אותו מה, כמהפך באיסורה, איך אתה עושה דבר כזה, הרי אתה מזיז איסור. הוא אומר, אתה כמובן, דרו בנינו, דהתר ענינו, כי כמהפך בהתר, כמהפך. והכמבטל איסור לכתחילה, בתנן, אין מבטלים איסור לכתחילה.
עונה הגמרא, אני מילי בדאורייתא, אבל בדרבנן מבטלים. זאת אומרת, שמדובר באיסור דרבנן, מותר לבטל איסור לכתחילה. ככה יוצא מהגמרא שם. תוספות במקור מספר 10, הוא מחלק בין שני איסורי דרבנן. אנחנו מכירים את זה כבר בהלכות שבת. בהלכות שבת יש לנו איסור דרבנן שנובע מדאורייתא, למשל קרמלית. טלטול בקרמלית זה איסור דרבנן שנובע מדאורייתא. ויש איסור דרבנן, למשל מוקצה, שהוא תקנת חכמים, הוא לא איסור דרבנן שנובע מדאורייתא. מלאכה שאינה צריכה לגופה, זה איסור שנובע מדאורייתא. מוקצה לא נובע מדאורייתא. ועוד כל מיני תקנות אחרות שגזרו חכמים גזרות, שאסור משום מראית עין לתלות כביסה בשבת, אז זה איסורי דרבנן שלא תלוי מדאורייתא. תוספות מחלק ואומר שמה שמותר לבטל לכתחילה, זה דבר שעיקרו מדרבנן. אבל דבר שהוא עיקרו מדאורייתא, רק הוא עכשיו מדרבנן, אסור לבטל אותו. זה ייצר לנו בעיה גדולה. למשל, מה זה דבר שעיקרו דאורייתא? כגון דגן, תירוש ויצהר. אפילו במקום שאינו עולה מדרבנן, אין מבטלים. זאת אומרת, דגן, תירוש ויצהר היום בארץ ישראל זה דרבנן, נכון? מעיקרו זה דאורייתא. תרומות ומעשרות בפירות וירקות זה בכלל לא היה מדאורייתא, זה רק מדרבנן. דגן, תירוש ויצהר זה מדאורייתא, רק היום זה מדרבנן. דבר כזה טוען תוספות שאסור לבטל. הראש אומר שבקום עד הקרין המבטלים זה מדובר בדוגמה שמופיעה בגמרא שם, שמדובר בשריפה, ששורפים אותו, אז מותר, אבל לבטל כדי לאכול אחר כך. זאת אומרת, מה יקרה למשל שבאים, אתה בא למחסן סיטונאי, יש שם בננות, ואתה לוקח, מפריש תרומות ומעשרות, לוקח את התרומה, ואחר כך אתה עושה יעני, אתה לא מבין, ואתה זרקת אותה חזרה לתוך הערימה של הכל, והתבטלה, אתה לא יודע איפה היא, והתבטלה במאה. אז לא שורפים את זה, אוכלים את זה. אומר הראש, על זה לא התארנו, רק במקום ששורפים, במקום שלא שורפים זה אסור. עוד דבר אחד שמחלק הרשב"א זה האם נפל לבד או שאתה הפלת. בגמרא מופיע שנפל לבד, רק אני הרבבתי. אבל אם אתה הפלת בכוונה, לקחת ממש דבר ושמת שם, יוצא בגמרא שזה אסור. מכל הדברים האלה אנחנו רואים שהפטנט הזה לכאורה לעשות דימוע, הוא בעייתי, ודנו בו הרבה, הרב טיקוצ'ינסקי והרב פרנק יש לו תשובה, והחזון איש דיברו על זה, והרב אוירבך כתב על זה, נכתב על זה הרבה. למה נכתב על זה הרבה? כי זה היה הפתרון שכולם רצו. כי פתרון לא עולה כסף. תחשבו על המאה אלף, אמרנו 100 טון, אז אמרנו שכמה יוצא לנו להפריש 1,000 טון. להפריש 1,000 טון מיין, ואתה, אתם יודעים כמה עולה 1,000 טון? זה ימבה של כסף, זה המון כסף, 1,000 טון, וכמה ישמחו החקלאים שלא צריכים, לא צריכים להפריש כל כך הרבה תרומות ומעשרות, שבעצם יעשו דימוע והכל הבעיה תיפטר. זה דבר אחד, נבל ברשות התורה, ובית, אז הם אולי נבלים, זאת אומרת חלקם הגדול הם אנשים שלא לא אנשים דתיים, ומעניין אותם זה הכסף, זה ה... הדין של דימוע היום? רגע. אנחנו ראינו כרגע את הגמרא, שהגמרא אומרת שמותר, אבל ראינו את הראשונים שסייגו את זה, רק בדבר שהוא... למעשה, בתקופתם היה לחץ עצום. מאוד מאוד שונה המצב היום מאשר פעם. אני קצת מכיר את זה בגלל שגיסי היה רב של תנובה, רב דאום, ואני יודע שבשוק הסיטונאי שהיה במקום הקודם שלו, בשוק בחשמונאים בתל אביב, רוב החנויות היו בלי תרומות ומעשרות. היום השוק הסיטונאי החדש, הגדול בצריפין, רוב החנויות, כמעט כולם, עם תרומות ומעשרות. בכלל, אתה מוצא בארץ שאתה בא לשווקים, ההתקדמות היא נפלאה, והכמות של המקומות שמפרישים תרומות ומעשרות, זה בא גם כן בחוכמה של הרבנות הראשית, וכך אנחנו עושים גם בעוד השורה, למשל, בא במסעדה, רוצה תעודת כשרות, אני אומר לו, אתה, המשגיח לא מפריש אותך תרומות ומעשרות, זה לא התפקיד של המשגיח. אתה קונה מקום מופרש, כי המשגיח יש לו תפקידים אחרים אצלך. אם אתה רוצה שהמשגיח יפריש תרומות ומעשרות, יעלה לך המון כסף. אז תקנה במקום שמופרש כבר תרומות ומעשרות. על ידי זה אנחנו מודדים את הקנייה מתרומות ומעשרות. עכשיו, בעל חנות ירקות לא רוצה שיפרישו לו תרומות ומעשרות, אז הוא אומר, אני בשוק הסיטונאי, עדיף לקנות ממישהו, אני מקבל נייר, הכל מופרש, המשגיח בא אליי 5 דקות, בודק שהכל מופרש, כיוון שהוא בא והכל מופרש, אז לכן גם משלמים למשגיח פחות כסף, כי הוא פחות נמצא.
טוב, פה ושם יש איזה השלמות קטנות לפעמים, פטרוזיליה או דברים כאלו שהם קונים בשוק, בסדר, המשגיח מפריש מזה, אבל... אז גם בעל העסק מעוניין לקנות מחנות מופרשת בשוק הסיטונאי, וזה גרם למהפכה גדולה מאוד. עכשיו, כל הרשתות שפעם היו קטנות מאוד. אתם אולי נולדתם כבר למשהו כזה גדול, אבל לא היה פעת. יודעים שפעם לא היה רמי לוי, וסופרסל הייתה קטנה, ובכלל לא היה רשת מגה, היה רשת קואופ. אבל הכמויות היו הרבה יותר קטנות מאשר היום. היום זה בלי סוף רשתות, ויקטורי, ואני כבר לא יודע את כל השמות, המחליינות ביטן. בקיצור, המון המון, וכולם רוצים כשרות, כי כולם יודעים שהשוק הדתי הוא בכל אופן, יש הרבה בעלי תשובה, ברוך השם, שוק הדתי הוא שוק די גדול, וזה גרם למהפכה גדולה. אז בעבר לא היה ככה, והבעלי הבסטות הם היו אנשים קשים מאוד, והרבנות רצתה להציל משהו, והיו עובדים בשיטה הזאת של דימוע. בהרבה המקומות, ברוב המקומות בארץ עבדו בשיטה של דימוע הרבנויות, ואמרו מוטב שתמיד חכם יעשה איסור זוטה, כדי שלא נעבור באיסור גדול, למרות שהחזון איש ואחרים כתבו לעשות את זה רק עם עמי הארץ גמורים, ועם נתנו שם כל מיני דברים, לא ייכנס כרגע לתשובות כי אין לנו זמן כבר, אבל נתנו הרבה סייגים עם מי לעשות את הדימוע הזה, אבל בפועל הקלו לעשות בשווקים הסיטונאיים, הפרשת אומות עושות על ידי דימוע. ברוך השם היום המצב הוא לא כזה, ובעצם בפתרון הזה לא משתמשים היום בכלל. כולנו תקווה שיהיה לנו כהנים, בית המקדש, שהקדוש ברוך הוא ישיב את שבות עמו, לא בית המקדש, אפילו בלי בית המקדש, ברגע שרוב יושבי עליה, פעם הייתי בכנס בבר אילן, שמכון התורה והארץ, שהביאו סטטיסטיקה, לקראת שנת השמיטה, הביאו איש סטטיסטיקה, יש מקצוע כזה בבר אילן, הוא צפה מתי יהיה רוב יושבי עליה. אני לא כך הסכמתי איתו, כי לכולנו יש את הספר של הרב אביחיל, גם בוגר הישיבה כאן, הרב אביחיל לתחי ישראל, ולא יודע, אולי יצוצו לנו מקשמיר ומסין ומהודו, לא יודע מאיפה, עוד איזה כמה, באפגניסטן מדובר שם על איזה 18 מיליון יהודים, אז יצוצו לנו מיליונים יהודים, אני לא יודע מה, ואז שוב לא נהיה רוב יושביה. אז אני לא יודע, אני משאיר את זה למשיח, אבל אם באמת שיבוא לנו רוב עם ישראל יחזור לארצו במהרה, והקדוש ברוך הוא יכול לקרב את זה בקרוב, אז רוב הבעיות האלו לא קיימות, כל מה שדיברתי עכשיו זה פתרונות לתרומת מאה, מה לעשות איתם? אבל כשהתרומה, הרי אסור לתמת תרומה, אבל כתחילה אנחנו לא מכשירים על ידי מים, לא רוצים להכשיר על ידי מים, אנחנו רוצים שהכהן יקבל ויוכל. אגב, גם כאן ישנה שאלה של הוצאות. אם החקלאי נותן לכהן 2.5% והוא נותן ללוי 10% והוא נותן, והוא צריך לתת מעשר שני, ובשנת מעשר אני רוצה לתת מעשר אני, דופקים אותו חזק, המצב, לכאורה המצב שהוא משלם פה הוא מאוד מאוד גבוה, וזה לא פייר לעומת המגזרים האחרים. אני מאמין שיגיע, כשיגיע שלב כזה, אז א', אין הרבה חקלאים היום, אבל החקלאים בהחלט יכולים לקבל פריבילגיה במיסים. זאת אומרת, אתה משלם, אני משלם מיסים כך וכך אחוזים, אתה במקום חלק מהמיסים, המס שלך, לך יש את הזכות שהמס שלך הולך לכהן, המס שלך הולך למעשר לוי, המס שלך הולך למעשר אני. אבל בכל אופן הנתינה תהיה נתינה ממשית. יש, נסיים רק באחד, באורות, הרב מדבר באורות על היחס שלנו למצוות של תרומות ומעשרות. הרב שם כותב, בדרך אגב הוא כותב את זה גם באיזה מכתב לגויים, היה איזה דיון בוועדה, משהו, והוא הרב כותב להם את זה, שתרומות ומעשרות היום זה זכר, וזה בעצם קלוש, ואנחנו מרגישים הרגשה לא נעימה לזרוק, אני מפריש תרומות ומעשרות בבית שלי, זה לא אומר הרבה, אבל אני יודע, מישהו מביא, אחותי מביאה לי, הביאה לי שסק. אז אני מפריש תרומות ומעשרות, מה אני עושה עם זה? במקום לתת לכהן, להרגיש שאני נותן לכהן, לפח. מה אני עושה עם הפרשת חלה? אנחנו מפרשים חלה בכל הקונדיטוריות, מפרשים חלה, זורקים, שורפים, במקום לתת לכהן, זה מתנות כהונה. הכהן צריך ליהנות מזה. הכהן צריך להחזיר לנו גם כן, לברך אותנו ברצינות, באהבה, ללמד תורה, להיות בן מלמד, ברוך השם, מרכז הרב, רב יעקב, שהוא כהן. אבל ללמד תורה את עם ישראל, אבל אנחנו רוצים לקיים תרומות ומעשרות בנתינה ממש, שזה העיקר, ואז כל הפתרונות האלה בעצם לא נזדקק להם. אז כן, בעזרת השם.